שלום לכולם, אנחנו לקראת שבת זכור. זכור זה עמלק וזה סיפור שמלווה אותנו מיציאת מצרים. ממש, איך שאנחנו יוצאים ממצרים, הוא מגיע עמלק. האמת, אנחנו מכירים אותו מהאבות, הוא נכד של עשיו. ובאמת הגמרא אומרת, אמן מן התורה מניין? מעץ הדעת, אמין העץ אשר ציוויתי לך לא לאכול, אכלת? להבין מה זה הסיפור הזה של עמלק, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי להתנתק מהקליפה הזאת. אז בואו נזכור רק את הסיפור הראשון שבו אנחנו נפגשים עם עמלק. עם ישראל יוצא ממצרים. בערך חודש וחצי אחרי יציאת מצרים, שבועיים אחרי שיורד לאמן, קצת יותר מחודש אחרי קריאת ים סוף, שבוע לפני מתן תורה. יתם לסגולה מכל העמים, כלי כל הארץ. שיא הברכה שבעולם. מה כתוב שם? רגע לפני שזה קורה. נקרא לכם. וירב העם את עם משה, ויאמרו, תנו לנו מים ונשתה. מים מגיע להם. לריב, למה? ואומר להם משה, מה תריבון איתי, עמדי? מה תנסו את השם? כתוב, ויצמא שם העם למים, והיה לנעם על משה, ויאמר, למה זה אל איתנו במצרים, להמית אותי ואת בניו ואת מקנה בצמא? הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם בשביל להמית אתכם בצמא? יחד עם המקנה שלך בצמא? ככה אתה חושב? אחרי כל הניסים שקרה לך, מה אתה מלא תלונות? זה הרקע? שעליו מגיע עמלק. מיד אחר כך מגיע עמלק. שימו לב, זה בדיוק מה שקורה לאדם הראשון בגן עדן. אדם הראשון הגיע לגן עדן. שיא הברכה שבעולם, שיא היופי שבעולם. הגמרא אומרת, חווה לא היה אישה כל כך יפה בעולם. גן עדן לא היה מקום כל כך יפה בעולם. כל הפירות שלך, מכל העץ הגן אכול תאכל, הכל שלך, עץ אחד אל תאכל. חכמנו אמרו שאדם הראשון, לא רק שהוא אכל מעץ הדעת, הוא גם את הציווי הראשון לא עשה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כל העולם בשבילך, כל הגן עדן הזה בשבילך. הוא לא לקח. אם היה אוכל מהעצים שבגן, הוא לא היה, לא היה תאבון לאכול מעץ הדעת. אבל הוא היה מריר. מריר, הלך לדעתו של נחש, הנחש אומר לו, כל אומן שונא בני אמנותו, אלוקים שונא אתכם. ממש כמו פה. קיבל את כל הטוב שבעולם, וכולו מלא מרירות. מר בגימטריה? כן, עמלק. עם ישראל מקבל מתנה ממלכה שלמה. כורש בא ואומר לו, לכו לארץ ישראל שלכם, קחו, תבנו בית מקדש, קחו כסף, קחו זהב, קחו הכל, שלכם. צריכים לרקוד, לעשות מסיבת ענק. הם לא עושים את זה. הם את כל הטוב הזה לא מקבלים. אמן יש לו את כל הכסף שבעולם. הוא עשיר גדול. 10,000 כיכר כסף שהוא מוכן לתת, זה בערך שווי של 24 מיליארד דולר. עשיר עצום, זה המעשר שלו. תחשבו מה היה לו. רוב בניו, הרבה נשים יש לו, כבוד, כולם משתחווים לו. מה עוד? הוא באמת מלך העולם, לא אחשוורוש, הוא אמנם המשנה, אבל בפועל הוא השולט. מה אדם צריך יותר? הוא צריך להיות המאושר באדם. כמה פעמים אתה שומע שהוא מתמלא חמה? על מה אתה מתמלא חמה? שמרדכי לא משתחווה לך? וזה לא פעם, כל הזמן הוא מתמלא חמה, מתפוצץ מכעס. הכל לא שווה לי. זה עמלק. זה עמלק, וזה שמשתקף בנו, זה התלונות של בני ישראל, כשיש להם את כל הטוב שבעולם, או התלונות של אדם הראשון, כשיש לו את כל הטוב שבעולם, והוא מוצא את אותה נקודה שחורה, ועליה מתלונן, פה, ברגע הזה, עמלק יש לו מקום להיאחז. מסקנה. אתה רוצה להתנתק מעמלק? תגיד מזמור לתודה. הריעו להשם כל הארץ. איזה טוב השם לחיות במקום הזה. איזה טוב, איזה טובים הילדים, איזה טוב בעלי, איזה טובה אשתי. לחפש את הטוב.
לחפש את הטוב. זה העניין שאנחנו בפורים מתמלאים שמחה. זה, מה זה שמחה? לא שחסרות סיבות לצער. תחפש את הנקודה של השמחה בכל דבר. באמת, אם תחפש את הנקודה של השמחה, אתה מוצא את הנקודה האלוקית שבכל דבר. כן, חכמנו אמרו את זה בדבריהם, אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצווה. אז באמת, מי שמסתכל בפרשה הזאת של הופעת עמלק, יחד עם השאלה הזאת והתלונות וההתלוננות וההתמרמרות והחוסר יכולת לקבל את טוב השם, יחד עם זה יש שאלה, יש השם בקרבנו, כי אם אדם רב, מתלונן, הוא לא רואה את השם. אם אדם שמח, אז הוא רואה את השם בכל מקום. אז אם אדם יש לו בעיות באמונה, אולי יש לו בעיות בשמחה. כשהוא יהיה שמח, כשהוא יהיה טוב לבב, כשהוא יראה את השפע הגדול, פתאום הוא ימצא את עצמו מתמלא באמונה, מתמלא בתודה. חזקו ואימצו. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.